ענת יקרה, בוקר טוב. אני אנסה בחצי דקה לתאר את החוויית שירות שלנו ממך. אז קודם כל, מהשיחה הראשונה הרגשתי שהגעתי למקום הנכון. נתת לי כלים באמת שילכו איתי לכל החיים. שינית לי את הגישה כלפי ליאו, כלפי הקושי שלו, משהו שפספסתי, די פספסתי כאימא. הרגעת אותי, הרגשתי שאני מקבלת באמת את כל מה שאני צריכה להתמודדויות היומיומיות שהיו לי מאוד מאוד קשות, שהרגשתי שהבית, הרגשתי שזאת לא האמא שאני רוצה להיות, ובאמת בכמה מפגשים קצרים את עזרת לי לפתור חיים שלמים, באמת. זה כל כך עזר לי וזה כל כך הולך איתי בכל סיטואציה שקורית לי. היום אני ממש חושבת מה ליאו רוצה ואיזה תשומת לב הוא רוצה לקבל ממני, וגרמת לי להיות האמא שאני רוצה. וזהו, ואני אוהבת אותך ותודה על זה, כל החיים מודה לך.